עץ חדש יש לו מה שנקרא ברק מנסרה. ברק מנסרה זה העיבוד של העץ, חותכים אותו, מיישרים אותו, עוטפים אותו, ורק אז הוא מגיע לארץ. העץ הזה מוציא את השרפים שקיימים אצלו, ויוצר מין שכבה על האפידרמיס של הלוח עצמו, מכל הצדדים שלו. מה שיוצר למעשה, אי אפשר להיכנס לתוך העץ, אי אפשר לצבוע אותו, אי אפשר לעשות איתו כלום. יש חומרים בשוק שמנקים את ברק המנסרה, או שפשוט ממתינים 3, 4, 5 חודשים עד שהעץ מתחיל להתייבש, ואז אפשר להתחיל לעבוד עליו. אז לשיקולכם, את החומר הזה אין לי פה, אני לא מציג אותו, יש חומרים כאלה בחוץ. ברק מנסרה, זה לגבי העץ החדש.